אביה לא מגיע אל הכדור. אני רואה שכבר שחקן של אום אל-פחם מתחמם שם. אולי יש פציעה לאיזשהו שחקן שאנחנו לא יודעים. כן. כן, סטויקיץ' שתופס את הכדור הזה בחוץ. כך מסמן הכוון לניר עמר. ג'יימס ביסו, גנאי, שחקנה של אום אל-פחם שמתחמם לו שם עם המעיל. סטנטנן עם ההגבהה, ציון הבעיטה מהאוויר. סטויקיץ' במקום. הוא נשאר לבד, אנחנו השאירו אותו לבד. זה היה אסלאם, לא, זה קאביה. רגל שמאל, לא, סליחה, זה יובל שוואט. מספר 18 כמובן, לבד. אין שמירה עליו, לא התלבש לו הכדור, אם היה מתלבש, אולי רואים גם שער. בהמשך נעדכן אתכם גם מכל התוצאות שמושגות במשחקי הליגות הנמוכות, ויש תוצאות מעניינות כמו תמיד בליגות האלה, מליגה א' ומטה, ואם אתם מאוד מאוד סקרנים ולא רוצים לחכות לעדכון שלנו, אז כמובן שאתם יכולים לגלוש לאתר ערוץ הספורט, לאזור דאבל פאס, או לאתר דאבל פאס, אתר הליגות הנמוכות, ולהתעדכן שם. שרת כנען עם הכדור הארוך מנסה להעביר אותו ללובריץ', מרכז ההגנה של אשקלון, מגיע ראשון אל הכדור. עידו ליד הספסל של אום אל-פחם, מה שלום מאיר כהן השוער? כן, יונתן, מאיר כהן היה חלק, לא באשמתו כמובן, מאיזה פרסה של ההתאחדות, קיבל כרטיס צהוב שני, זאת אומרת אדום במשחק ההפסד לנס ציונה לפני עוברים, וקיבל עונש הרחקה משלושה משחקים. הוא ספר את השלושה משחקים האלה וחזר לשחק נגד הכוח עמידר רמת גן. אממה, בהתאחדות דיברו איתו ואמרו לו שהספירה שלו הייתה לא נכונה, הוא צריך לשבת עוד משחק בצד, לכן הוא ישב ברבע גמר גביע הטוטו בהפסד להפועל הרצליה שוב על הספסל, או ביציע יותר נכון. בסופו של דבר ההתאחדות גילתה והבינה שהיא עשתה טעות, ומאיר כהן בעצם ישב משחק אחד יותר מדי, ואם אתה שואל את עצמך אם הוא הולך לקבל את המשחק הזה חזרה, אז ממש ממש לא. איך אפשר לקבל משחקים בחזרה? אבל אם היה חוזר מוקדם יותר את העונש שהוא היה מקבל. זה ברור, זה ברור. אולי צריך להעניש את ההתאחדות הפעם. בואו נראה את טאגה עם ניסיון הבעיטה הזה. לא, זה אי אפשר לעשות את זה, אבל גם בהתאחדות טועים. לא רק השחקנים והקבוצות טועים. הנה פרוספר. כן, תופס את מקום מושבו, הגיע מזמן מביתו למגרש. עוד מעט בית הגדול. ייתכן מאוד, כן, שם באזור נווה אילן. אנחנו רואים את טאגה בניסיון מרחוק לבעוט. טאגה לטעמי משחק יותר מדי רחוק מהשאר, זאת אומרת, הוא ממוקם בצד שמאל. עמיה טאגה לדעתי טוב יותר שהוא בא מהאמצע, מתחת לשני החלוצים, והוא בורח יותר מדי לאגף. ברגע שטאגה ייגע יותר בכדור בחלק ההתקפי של אשקלון, אז אנחנו נראה גם יותר מצבים, וכשהוא הולך הצידה הוא כמעט ולא מגיע ל-16, והוא נולץ לבעוט מרחוק כמו שהוא עשה עכשיו. מאולי מוריד את הכדור באמצעות ידו. זה של אום אל-פחם, אבל היא לא מדויקת. עכשיו אינגר ינסה להוציא את הקבוצה שלו קדימה. מאולי גם את העבירה. אסי ברזילי הוא זה שכובש את שער היתרון לזכותה של בית"ר שמשון בטדי, שער שנכבש כבר בדקה הרביעית. הקבוצה שלו, ביתרון 1-0 על הקבוצה של אוף הקדוש. כוח עמידר רמת גן לרעננה, עדיין 0.
עיקר הדשא נותן לך להניע את הכדור. אמנם הכדור טס, אתה נותן פס, הכדור רץ מהר מדי, אבל אתה יכול להניע את הכדור. וכל הכדורים הארוכים האלו, כמו עכשיו, הם מיד נעדפים על ידי ההגנה. אשקלון יש לה את השחקנים שיכולים, תוך כדי הנעת כדור מסודרת, להגיע למצבים. אום אל-פחם, אולי בגלל שקובי חסן על הספסל, קשה לה יותר, אבל מאשקלון אני מצפה להנעת כדור ולא לביטות סתמיות למעלה ולחפש את הטעויות של שחקני הגנה. בואו נראה עכשיו את קעביה עם הניסיון הזה של אום אל-פחם. קעביה מועד על עיקר הדשא החלקלק. אשקלון עכשיו יכולה למהר עם אונגר. סופר מבקש את הכדור, אונגר משתהה. עכשיו זו שוורץ. איפה המגן הימני? סליחה, הנה, עכשיו הוא פותח. באיחור מה, אבל הנה הוא מצטרף, זו שי פטלק. עמדה זו שעמדה שהוא לא מכיר בדרך כלל, אבל הנה ההגבהה, סופר מנסה להגיע, הכדור חולף. כן, אבל זו הייתה תקפה טובה, לזה התכוונתי. ראית, כל מערכי הקבוצה נוגעים בכדור, פתיחה נכונה של שי פטלק, המגן הימני, שציינת שהוא קשר אחורי, זה לא התפקיד המקורי שלו, אבל נציאה נכונה, אבל הרמה פחות טובה. יותר ויותר אשקלון צריכה להניע את הכדור, ורק ככה היא תייצר מצבים. שער נוסף נכבש. כוח עמידה רמת גן עולה ליתרון 1-0 מול רעננה, משחק שמתקיים באצטדיון רמת גן. כמה מושבים ריקים לדעתך יש במשחק הזה באצטדיון רמת גן עכשיו? בין הכוח לרעננה, 40 ומשהו אלף? לא משנה, מה שחשוב מבחינתה של הכוח עמידה זה שהשער הזה בשלב הזה מעלה אותה למקום הראשון בליגה הלאומית. אם היא אכן תצליח לשמור על התוצאה. כן, יש להם כרגע 16 נקודות, אם היא תנצח, 19. ליגה משוגעת, אמרנו. כל קבוצה יכולה להוביל. גם הפועל ירושלים, אם תצליח להפוך את הקערה. נכון. אז שערים בכל המגרשים, פרט לזה שלנו. אנחנו מתחילים לחוש קנאה מסוימת ולצפות כמובן שהעסק יתחיל להתיישר גם כאן. שוואט, שואל את זה לבסית, אשרף סולימן, ניסיון להגביה ברגל שמאל אבל הוא נבלם. עכשיו זה מאולי, אבל שניים בלבד מול 4 שחקני הגנה של אשקלון. מה עושה מאולי? שועט לבדו. יש עבירה? זו עבירה. ניר אמר לא חושב כמוך, כדור נשאר של אשקלון. אונגר לא יגיע. חיל, גם לא מדויק. 20 דקות של כדורגל, גם באצטדיון באשקלון. כדורים בורחים לשחקנים מהרגליים, המסירות לא מדויקות. כמה זה חשוב למסור מדויק. אל תגיע למצב, אבל תמסור מדויק, פס לרגל. כל הזמן הכדורים או ימינה או שמאלה או בורחים להם הרגליים. טכניקה, מיומנות, זה מה שחשוב בכדורגל. יש פה גלישה מצוקנת של סולימן עם שני רגליים. עידו גור, ספר לנו עוד ענייני אשקלון. כן, תשמע, לפני חודש בערך היה סכסוך גדול בין פרוספר אזגי לבני וקנין, ראש העיר, ובשביל לגשר ככה לסכסוך מונה יושב ראש חדש לפועל אשקלון, שמו פרוספר וקנין, ככה שילוב יפה של פרוספר אזגי ובני וקנין. ואם אתם, אנחנו רואים אותו עכשיו בתמונה, ואם אתם שואלים את עצמכם, אז כן, יש קשר משפחתי, לא לפרוספר מן הסתם, אלא לבני וקנין, הוא בן דוד של ראש העיר. ופרט לכך, עוד עדכון קטן מהנהלה, פרוספר וקנין אמר לי שבמידה שפרוספר אזגי נכנס לבית האח הגדול, הוא הולך לבצע את החיזוקים בינואר, והם כבר מדברים על שחקנים מסוימים ועל סכומים, ככה שלא צריך לדאוג, גם אם פרוספר יהיה בבית האח הגדול, שחקנים חדשים יגיעו לאשקלון. נשמנו לרווחה, ואתה יודע, כן, אשקלון שומרת על מבנה ומערך שבו חייב להיות פרוספר אחד בעניינים, וזה תמיד חשוב. פרוספר אחד בעניינים ופרוספר אחד
שיצחיק אותנו. כן, אתה מתכוון לקנות את ערוץ 20 אם פרוספר נכנס? קודם כל יש לנו חודש חינם, אז אם הוא יהיה מעניין, אז אני אקנה אותו. אם הוא לא מעניין, אני אנתק אותו. fair enough. אבל אני בטוח שהוא יהיה מעניין. מאולי הצליח לשמור על הכדור, עובר שם את פייסה, מכניס את זה לאונגר. מה עושה דידי אונגר? מחכה להצטרפות של עדי סופר, נגיעה אחת יותר מדי בכדור. כן, אבל ראית טאגה? חיכה לטאגה שהצטרף, אמרתי טאגה אופסייד, אמרתי טאגה יותר מדי רחוק מה-16, כי זו סיטואציה שגם אם אתה משחק כקשר שמאלי, קדם מהר לכיוון הרחבה. עכשיו היה אונגר, לא היה לו למי למסור ולכן הוא איבד את הכדור. חיכה לטאגה שיגיע. כן, היו שם מעט מדי שחקנים בהתקפה של אשקלון, למעשה רק מאולי וקצת סופר שהצטרף בהמשך לטאגה. הגיע הטוף של אוהדי אום אל-פחם, אלון? קודם כל, גם אם יש 20-30 אוהדים שם, כל הכבוד להם שבמזג אוויר כזה מגיעים, אמנם לא הרבה, אבל גם 20 במצב של היום. בוא נראה את עדי סופר, עכשיו משאיר את זה לטאגה, מיד נמשיך להתפלפל אודות יכולות הטיפוף של אוהדי אום אל-פחם. מאולי עם הבעיטה ישירות לידיים של מאיר כהן. תראה, קודם כל התקפה טובה, חטיפה מצוינת של סופר שהשאיר את הכדור לטאגה. טאגה סוף סוף ליד הרחבה, נותן את הכדור למאולי, אבל אתה יודע מה הטעות של מאולי? תכין לך עם רגל שמאל לרגל ימין ותיבט עם רגל ימין. הוא בעט מהמקום עם רגל שמאל ולכן הוא לא ייצר בעיטה חזקה. מאולי, כנראה שהרגל החזקה שלו, לא כנראה, בטוח היא רגל שמאל. הוא עשה טעות יסודית, במקום לבעוט עם רגל ימין ואולי גם להבקיע. כן, מאולי יודע שהוא טעה, בינתיים הוא מצליח לסדר קרן לזכות הקבוצה שלו עדיין, השחקן המסוכן במדי אשקלון. כן, ללא ספק, פעלתן מאוד, הנה האוהדים. עם הטוף, וטוף משמח לבב אנוש, בטח מצליח לחסות על... ואישה כמו חור בראש. לא, זה ככה, המשכתי את הפתגם. כן, רגעים קטנים של שירה עם האווירון. אהבת? באופן כזה או אחר. הנה הכדור עולה לרחבה. ציטטת הגדולים ממך, זה מצ'רלי וחצי. בטח, ברור. לא ציטוט שלי, זה גם... גדולי העולם, גדולי האומה. הנה הכדור שוב נכנס לאזורים המסוכנים, מאיר כהן שומט, ובסופו של דבר תמיד טוב, כן, קצת ככה. תראה, עוד פעם מתחיל, הוא רצה לבעוט לי, זה בסדר, הכין לו הכדור. החלוץ, כמו חלוץ, צריך להיות קרוב. מי זה שם? האמת זה לא החלוץ, זה אור אלאווה, הקשר האחורי. רצה ככה לגנוב למאיר את הכדור, לא בכוונה. סיבוב יפה של קעביה, לא מצליח להשתלט על הכדור. שער נוסף בטדי, 2-0 בית"ר תל אביב. וואה, איזו הפתעה. רק בדקה 25. ועכשיו מאולי נשלח קדימה, אין נבדל, מה עושה מאולי? משאיר את זה מצוין לסופר! 1-0 אשקלון! יציאה פנטסטית למתפרצת, ועדי סופר כובש את שערו השני לזכות הקבוצה. איזו התקפה יפה של אשקלון, יונתן. ראית, דיברתי, יש להם את השחקנים עם היכולת האישית, עם הפרגון ליד השער. שער כל כולו, טאגה את מאולי. בוודאי, תנועה נכונה של מאולי לעומק. טאגה, כמו קשר אמיתי, כדור בין שניים, בין הבלם למגן. מאולי לא אנוכי, יכל לבעוט. אני לא מכיר הרבה חלוצים שמוסרים במצב... אתה לא מוסר. אני לא מוסר, אמיתי, אבל אצלי זה היה מסתיים ברשת, יונתן. בשביל זה לא הייתי מוסר, ולכן הוא מסר פס רוחב לעדי סופר, והאמן לי, הבחור הזה הגיע לאשקלון, ורק הצלחה יש לשחקן הזה, רק שימשיך ככה עדי סופר, שער שני, אבל הרבה עזרה למאולי. מאולי עד היום משחק לבד, היום יש לו עוד פרטנר מצוין בהתקפה, עדי סופר, ואשקלון לפי הדקות האחרונות מובילה בצדק. כן, אז עדי סופר עם שערו השני העונה, כמו שכבש מול הפועל רמת גן, גם אז, גם היום, שידור בטלוויזיה, מביא לבן אדם הזה שערים. שמחה גדולה כאן, קרב אוהדי אשקלון.
25 דקות. אנחנו מקבלים את השער הראשון במשחק הזה, שערים התקפה יפה, המגרשים. התקפה ממש טובה של אשקלון, וכמו שאמרתי, הם מסוגלים לייצר התקפות כאלו, כי יש להם את השחקנים עם היכולת הזו, שיכולים לייצר התקפות מתוכננות, מסודרות. ומה לא דיברנו על מאולי, ראית את התנועה שלו? זה תנועה של חלוץ שיודע לזהות את השטחים הריקים בין הבלם למגן או בין שני הבלמים עם המהירות, לקבל את הכדור בחצי תפנית, וכמובן לא אנוכי מול השער. שער פשוט יפה. אז בואו נסכם את מה שקורה בכל המגרשים כשאנחנו עכשיו בסביבות הדקה 28. אשקלון ביתרון 1-0 כאן מהשער של עדי סופר. שער שנכון לעכשיו מעלה אותה למקום הראשון בטבלה. גם הכוח עמידר רמת גן ביתרון 1-0, שער של גיא עובדיה מול רעננה. וביתר תל אביב ביתרון 2-0 בטדי על הפועל ירושלים, משערים של אסי ברזילי ומתן לוטטי. עכשיו קאביה מנסה לשלוח את בסית, כדור לא מדויק. כן, ניסה להכניס את הכדור בין שניים לבסית, אבל הוא עצר בסית, אחד מאופסייד, וקאביה בכל זאת מסר לו, אבל בסך הכל אום אל-פחם לא מורידה קצב, היא מנסה להפתיע את ההגנה של אשקלון. אני לדעתי חסר לה קובי חסן, גם אם הוא לא בכושר טוב, עדיין קובי בפס אחד יכול להעמיד חלוץ מול השוער, כי גם קאביה וגם כנען וגם יובל ותאמר טאטור הם לא שחקנים עם יכולת יצירתית, עם יכולת טכנית שיכולה להעמיד חלוץ או מגן, אתה יודע, בפס חכם כזה מול השוער, ולכן קובי חסן מאוד נחוץ להפועל אום אל-פחם. בוא נראה עכשיו את טאגה מנסה למצוא שם את אונגר. למה הוא לא בעט? למה הוא לא בעט? עשה תנועה יפה, כמעט לשער. אתה יודע, במזג האוויר כזה צריך לבעוט הרבה לשער. כל הזמן לבעוט, הכדור טס. זוהר מאבד את הכדור. קאביה רוצה שריקה לעבירה, לא מקבל אותה. מחלוף מוצא עכשיו את פטלק. שוב הבלם טל מחלוף. עכשיו לובריץ'. להשתלט, אבל שני שחקנים סוגרים אותו. אום-אל-פחם פשוט לא מדויקת בכל הניסיונות שלה בדקות האחרונות. לא מסודרת, לא יוצאת להתקפות מסודרות דרך האגפים, עם מרכז השדה תוך כדי הנעת כדור מסודרת. עכשיו זוהר. כל מקרי, וחסר להם, כמו שאמרתי, את השחקן שיעשה את הסדר. אתם מוזמנים לבחור את איש המשחק שלכם, מי עושה לכם את זה יותר מכל? בחירת השחקן המצטיין, פשוט שלחו את המילה השחקן ואת שמו למספר המופיע על המרקע. תזכו בפרסים. קרמאמן, סדרה לגברים בלבד. קרמאמן. דלתות פנדור, יצרנית יוניק. דלתות עמידות בפני מים ומזיקים. עבד קאביה הוא זה שנפגע שם קודם לכן, והכדור הוצא לטובת טיפול בו. עכשיו שחקני אום אל-פחם יחזירו את הכדור להגנה האשקלונית. הפועל אשקלון זו פעם שנייה העונה שאנחנו רואים אותה, והיא מוכיחה לנו שהיא קבוצה חזקה ובאמת עם חיזוק אפילו לא אגרסיבי מדי. פרוספר מדבר על הרבה שחקנים, אבל עוד קודם לכן בואו נראה מה מכינה לנו כאן אום אל-פחם עם ניסיון הבעיטה הזה שמוצא את סטויקיץ' מוכן. אסלאם כנען אולי האיש הכי מסוכן היום. נכנס יפה לאמצע עם הרגל החזקה שלו, עם רגל שמאל. הייתה שלישית לשער של הבחור הזה היום. כן, מחפש, אמרתי שבמזג האוויר כזה צריך לבעוט הרבה לשער, וזה מה שעשה עכשיו כנען. כן, בהחלט אשקלון קבוצה טובה, דיברנו על זה בניצחון. בואו נראה קודם לכן את אונגר. הכדור הזה יוצא לא לקרן, אלא יהיה של הגנת אום אל-פחם. כן, הם מדברים על חיזוק, 4-5 שחקנים. אם הקבוצה תהיה במאבק עלייה, עושה רושם שאשקלון תהיה למעלה על פי הכישורים שלה. כן, אם וכאשר פרוספר אכן יממש את מה שהוא אומר,
שהוא יביא 4-5 שחקנים, אז בהחלט הם מסוגלים לעלות לליגת העל בחזרה, כי יש להם חומר טוב. רק הקהל, איפה הקהל? איפה הקהל? באמת הנכס הגדול ביותר של הפועל אשקלון, וזה תושבי העיר. במזג האוויר כזה קשה, אתה יודע, אנשים עדיין לא אוהבים לצאת מהבית. אבל אני מניח שהם יחזרו לליגת העל, אז גם הקהל יחזור איתם. אשקלון היא עיר של כדורגל, בכלל עיר של ספורט, גם קבוצת הכדורסל עושה ניסים ונפלאות בליגה שלנו. מקום ראשון. כל הכבוד באמת לעיר הזו שהספורט אצלה הוא בהחלט מצוין. כן. אשרף סולימאן עם ההגבהה לכיוון הרחבה, בסית מנסה להכניס את הראש ולא מצליח, גם קאביה נמצא שם. כדור הולך לאחור, הנה כנען עכשיו ברגל ימין, נבלם, עוד ניסיון שם, תאמר טאטור עם הכדור. וזה נוחת בסופו של דבר בידיים של סטויקיץ'. עידו, אנחנו רואים שם תזוזות באזור הספסלים. כן, אבי סבק מאוד מאוד לא מרוצה מהתפקוד של ההתקפה שלו. הוא קורא לרוברט ארחיל, שעלה בהרכב בצדו של אברהים בסית, ואומר לו, אתה לא מגיע לקבל את הכדור, אתה לא עוזר בהתקפה, אתה לא קיים במגרש, ואולי בשביל להלחיץ אותו קצת הוא מעלה את עובד הסבידת חלוץ להתחמם, בשביל שרוברט ארחיל יתחיל לשחק ולרוץ עם הגשם. תודה עידו. אולי המחליפים הפוטנציאליים. מאולי היה שם בנבדל. פחם תמהר לצאת קדימה עם קאביה. קשה לשמור על הכדור היום. עבד קאביה, שחקן מוכשר וחביב, ובינתיים לא היום שלו, באמת שלא היום שלו מלפחם בכלל. כן, לא בכל קל מגיע לו. להנעת כדור, כן. חוץ מאסלאם כנען אולי. כן, אני חושב שחסר, כמו שאמרת יונתן, כמו שציינתי, את קובי חסן, לא יעזור, הוא שחקן שעושה הרבה סדר, זה שלך. זה של בסית, שכמעט מצליח להעביר את הכדור הזה. בוא נראה אם הייתה פה עבירה על בסית, הוא עשה סיבוב מצוין. ניסה להיכנס לחווה, אבל יכול להיות שהייתה פה הכשלה. וכמו שציינת, קאביה הוא שחקן טוב, אבל הוא לא משופע ביכולת טכנית שיכול להתחיל את ההתקפות המתוכננות של אום אל-פחם. גם אסלאם כנען כזה, דרך אגב, גם תאמר טאטור שהוא משחק את הקשר האחורי. חשוב מאוד שמרכז השדה שלך הוא יודע להניע כדור, יודע לייצר מצבים ליד השער. אנחנו עדים לדקה של אי סדר וכדור שעובר מצד לצד. מאולי מחלץ את הכדור שם ללא עבירה, מצליח עדיין לשמור על הכדור כמה שהוא טכני. הנה הוא מוציא את הכדור החוצה, שתאמר טאטור נפגע שם. הייתה קצת עבירה של מאולי? כן, כן. הנה הסיבוב, הצירה יפה, הכניסה. לא, אין פה כלום. לא, אין פה כלום, מסכים איתך, אחרי שראיתי את ההילוך החוזר. וכמה טוב שיש לנו הילוכים חוזרים. וכמה מסכנים השופטים שאין להם. כן, זה נכון, אבל השופט היה קרוב, ואם הוא שרק אם הוא לא שרק, סליחה, אז בהחלט הוא צודק. סך הכל אגב, הזכרנו את השופט, עושה עד עכשיו עבודה טובה. כמובן שהמשחק הוא צעיר, אבל אני אוהב את השופטים שהם לא מחפשים להתבלט. שורקים את מה שהם רואים, בלי הצגות, בלי כל דבר להוציא כרטיס צהוב, שימשיך ככה. עידו, מה עובר במוחו של אלי מחפוד בדקות האחרונות? כן, למרות שער היתרון, אלי מחפוד כועס על השחקנים שלו, ובעיקר על דידי אונגר ועמי עטאגה, הוא קורא להם ואומר להם, הרפיון הזה לא קשור למהלך המשחק, תחזיקו כדור, אל תעיפו כדורים למעלה, תשתדלו כמה שיותר לשמור את הכדור ברגליים שלנו, לא יכול להיות שמאז שהפקענו שער, אנחנו לא במגרש. תודה עידו. כן, מצפה מחפוד מהקבוצה שלו להגביר את הלחץ דווקא ברגעי המומנטום. צודק, מומנטום אצלהם.
מובילים 1-0, תמשיכו לשחק כדורגל. באמת, כמה דקות אחרי הגול הם פשוט הפסיקו לשחק, נותנים לאום אל-פחם לבעוט יותר מרחוק. הנה עכשיו עוד קרן לאום אל-פחם. היו מצבים מסוכנים שהם יכולים בהחלט להשוות, גם אם הם לא הכי טובים עד עכשיו. אנחנו רואים את כולם עולים, הבלמים. כן, הרבה מאוד שחקנים בלבן בתוך הרחבה של סטויקיץ'. אסלאם כנען עם כדור הקרן. 6, כמעט 7 שחקנים בלבן באזור המסוכן. כנען עם ההגבהה, הכדור הזה חזק מאוד, בסית מנסה להגיע, גם בייסה נמצא שם. ועכשיו אשקלון מרחיקה את הכדור הזה עד תאמר טאטור. ארחיל קבל את זה בחזרה, ארחיל עם הבעיטה, ניסיון יפה, כדור הולך החוצה, אבל התקפה יפה של אום אל-פחם. התקפה יפה וסוף סוף התקפה מתוכננת. אנחנו רואים את חטאי במגן השמאלי, נותן כדור לארחיל, עושה דאבל פאס, בועט בנגיעה, אבל היה צריך לבעוט יותר נמוך, לקח את הגוף אחורה ולכן הכדור עלה, אבל זו התקפה טובה שאום אל-פחם צריכה לייצר יותר. הכוח עמידה רמת גן עולה ל-2-0 מול הפועל רעננה. ועכשיו טאגה משאיר את זה לשוורץ. פאטלה לא יגיע אל הכדור. ובטדי עוד שער. עוד ירושלים חוזרת למשחק. מצמקת ל-2-1 מול ביתר תל אביב. מה שבטוח בליגה הזו, עד שזה לא נגמר, זה לא נגמר. ממש כך. כל דקה יכול להיות תהפוכות. גם פה אגב. גם פה. לא התפלא אם אום אל-פחם פתאום תפקיע, כי הפועל אשקלון פשוט הפסיקה לשחק. שם טענה לנגיעת יד של מי מאנשי אשקלון. צהוב. וכרטיס צהוב ראשון שנשלף היום לחובתו של תאמר טאטור. אז ראינו את כל השערים במחזור הקודם בלאומית, מחזור דל במיוחד, חשוב לציין, למרות שאנחנו ראינו 2 שערים. נכבשו בסך הכל 8 שערים ב8 משחקים, אבל היום כבר, ואנחנו בסך הכל ביום שישי, דקה 40 של 3 משחקים, וכבר יש לנו 5. אז ארובות השמיים, בדיוק. אז כמה שערים הגיעו? סליחה, 6 שערים כבר יש לנו. השאלה הגדולה, כמה שערים תוכלו לראות מחר בשער השבת, בשעה 11:05 פלוס לייב, סיכום המחזור בליגת העל, עם לא מעט משחקים מעניינים וסיפורים מעניינים לא פחות. מחר 11:05 פלוס לייב. למה אתה צוחק? אני אגיד לך למה, הוא יודע שהמצלמה מסתכלת עליו, מסתכל, אתה רואה? והוא מחייך, אבל אם הוא היה בפיגור 1-0, תאמין לי, הוא לא היה מחייך. בסדר, צריך להתרגל לחיים עם המצלמות, פוספר. הוא לא פרייר, הוא יודע... איך הוא אומר לי, אני מרדים את הליגה. בואו נראה את רוברט ארחיל בתוך הרחבה. עוד ניסיון בעיטה שנעצר אצל סטויקיץ'. תשמע, אום אל-פחם עושה סימנים שהיא הולכת ומתקרבת. כן, לא מתייאשת. כמו שאמרתי, בדקות האחרונות הרבה יותר טובה מאשקלון, כי פשוט אשקלון הפסיקו לשחק, לא קרובים לשחקנים. ארחיל זו בעיטה שנייה שלו כבר בכמה דקות. ובהחלט אונגר וטאגה ומאור זוהר בקישור צריכים לקחת את העניינים לידיים, להניע את הכדור בשקט, פס מרגל לרגל. אחד הדברים בקבוצה הבריאה זה שגם אם יש דקות טובות לו במשחק, הרי לא, אתה לא משחק 90 דקות טוב, זה שהשחקנים המנוסים שלך שיבואו לקבל את הכדור, לעשות שקט במשחק, לא למהר למסור את הכדורים למעלה, ורק ככה אתה מחזיר את המשחק הטוב לרגליים שלך. הנה, אתה רואה דוגמה קלאסית, טאגה עכשיו פס פשוט למאור זוהר שהוא צריך לתת, הוא נותן מסובך
ניסה לתת לעדי סופר, לאונגר, סליחה, וזה לא הגיע אליו. פשוט, משחק פשוט מרגל לרגל, בלי להגעת הרבה בכדור. הרבה נגיעות בכדור. יופי של השתחררות שם של עדי סופר, מוצא את מאולי בתוך הרחבה, מאולי החוצה! עשה את הכל נכון מאולי, השתלט נהדר על הכדור, העביר לרגל החזקה, שלח את הבעיטה וסנטימטרים הפרידו בין החלוץ המצוין הזה לשער שני של אשקלון היום. איזה צמד קטלני זה עדי סופר ומאולי. ראית עכשיו איך סופר עבר על הקו את אשרף סולימן, כדור מצוין של אונגר. הנה זה עוד התקפה, נוציא פס רוחב מצוין למאולי, ומאולי עשה הכל טוב, בעט לפינה החוקה עם רגל החזקה שלו השמאלית, אבל רק הקורה מנע ממנו להבקיע. סך הכל, ככל שהם יניעו יותר וככל שהם ישחקו דרך האגפים, אנחנו נראה יותר מצבים ליד השער של אום אל-פחם. בינגו של אלי מחפוד ופרוספר אזאגי עם עדי סופר. כן, כן, אין מה לומר. הופעה חמישית, שער שני. שער הקודם היה שווה 3 נקודות מול הפועל רמת גן. שערים שמביאים נקודות. האם השער היום יהיה שווה נקודות מול אום אל-פחם? וכך מייחלים באשקלון, וכך מקווים להימנע באום אל-פחם. בינתיים זהו רוברט ארחיל שהולך ונכנס למשחק לאט לאט ומראה שהוא מסוכן, אבל הפעם אום אל-פחם מאבדת את המומנטום בהתקפה הזו. כדור ארוך לכיוונו של סופר. סלאח חאג' ראשון אל הכדור, בייסה. עבירה, אבל חוק יתרון. בסית עדיין לא רואים אותו, לא קיבל הרבה כדורים. כל הכדורים מיועדים אליו. כן, אבל עדיין לא ראינו אותו במצבים טובים מול השער, כי אין לו, שוב אני חוזר, את השחקן החכם הזה שייתן לו את הכדור להבקיע. עכשיו אשרף סולימן, ארחיל, הנה השוויון! זה היה באוויר, והנה זה בא! רוברט ארחיל עם שער השוויון, אשרף סולימן עם ההגבהה המדויקת וסטויקיץ' שהצליח למנוע עד עכשיו כמה מצבים מסוכנים אליהם הגיע אום אל-פחם. הפעם אין לו שום סיכוי מול הנגיחה המצוינת של החלוץ הזה. תשמע, רוברט ארחיל עם שערו הראשון עבור אום אל-פחם, שערו הראשון בליגה הלאומית. והנה יש לנו כאן שוויון אחת. אז סוף סוף התקפה מסודרת דרך האגפים של אום אל-פחם, כדור מצוין של שוואט לאשרף סולימן, המגן הימני, מרים כדור כמו שצריך, בנגיעה, לא מחפש דריבל, ורוברט ארחיל של דקה לפני אמרת שאשקלון מסתכנת כי הוא נכנס לעניינים, ראינו אותו בועט פעם אחת, בועט פעם שנייה, הפעם בנגיחה לקר הדשא, אף שוער בעולם לא יכול לקחת את הכדור הזה, ואמרתי, אשקלון להוציא את המצב האחרון של מאולי, הפסיקה לשחק והיא מסתכנת, והנה עכשיו היא גם שלמת. דקה אחת, זו תוספת הזמן של ניר עמר. כבר יש לנו 2 שערים במחצית הזו. וואו, זה עבירה של צהוב. משם מסוכנת. כן, והצהוב גם ישלף כעת לעברו של רוברט ארחיל. כן, ובצדק. סרחו לצהובים, 2 הצהובים בהחלט במקום. פטלק השתלט על הכדור. זו גלישה שבהחלט מסוכנת, יכולה לשבור רגל, תשמע, זה לא צחוק. פספס אומנם את הכדור, אבל אתה יודע, זה מסוכן. מקבלת משנה מסוכנות, נאמר זאת כך. רגע, כשאתה משחק במזג אוויר כזה, אז כל מכה היא עוד יותר כואבת. הקור והכניסה זה פשוט כאבי תופן. טל מחלוף עם הכדור החופשי של הפועל אשקלון. הדקה של תוספת הזמן כבר מאחורינו, זאת תהיה ככל הנראה התקפה האחרונה של המארחים בניסיון להחזיר לעצמם את השוויון. טאגה ניסה למצוא שם את מאולי שמצליח לעשות את הסיבוב אבל מבצע שם את העבירה על בייסה. הנה מסתיימת למחצית הראשונה, שוויון אחת.
צמקת ל-2-1 מול הכוח עמידה רמת גן. בית"ר שמשון ביתרון חוץ, לא בית"ר שמשון, בית"ר תל אביב, מתרגל. ביתרון חוץ, 2-1 מול הפועל ירושלים בטדי. כאן אצלנו כאמור 1-1, והנה המחצית השנייה יוצאת לדרך ממש כעת. כן, אז שמענו על תחושות הבטן של אלי מחפוד בהפסקה. מה אצל אבי סבג, עידו? כן, נותן אבי סבג מבחינתו בניגוד לאלי מחפוד, דווקא חושב שתנאי המגרש ממש טובים. הוא אומר לשחקנים שלו, אל תשחקו במסירות ארוכות, תעבירו כדור מרגל לרגל על הדשא. פרט לכך ביררתי שוב את עניין קובי חסן, ואבי סבג אומר לי שקובי חסן לא יתאמן בשני אימונים השבוע, הוא לא כשיר, זה לא עניין של כושר, רק עניין של הפציעה, אולי הוא ישלב אותו בהמשך. אוקיי, תודה. אונגר מנסה להגיע אל הכדור, אבל תאמר טאטור מצליח להקדים אותו. נכנס את הכדור לכיוונו של בסית, בתוך הרחבה ממתין להצטרפות של החברים. מה עושה בסית עם הכדור הזה? משאיר אותו לאחור. טאטור, מסירה לא טובה. אשרף סולימן לא יגיע אל הכדור הזה. אשקלון תנסה למהר, אבל גם היא לא מדויקת. כן, אז אלי מחפוד למעשה נשאר באותו מערך, אונגר בצד ימין, גם עכשיו בא לקבל את הכדור, טאגה עדיין נשאר בצד שמאל, מאור זוהר באמצע. סך הכל שני השחקנים האלו, טאגה ואונגר, הם חייבים להתחיל את כל המהלכים מלמטה, הנה כמו עכשיו, לבוא לקבל את הכדורים בצורה מסודרת, לחפש את השטחים הריקים בהגנה, ורק ככה אשקלון יכולה לייצר מצבים. עם תנועה נכונה של החלוצים סופר ומאולי. עכשיו חטיפת כדור מסוכנת של רוברט ארחיל, 3 מול 3 ביציאה המהירה הזו. ארחיל הולך על בעיטה, הכדור גבוה מעל השער. היה לו מצב להכניס אבל כדור שוואט, כן. תנועה, תראה גם את התנועה של בסית. לא ראינו את זה על, הנה עכשיו נראה את זה בתמונה פה, את התנועה האלכסונית, אולי היה מכניס לו גם כדור בין שניים, אבל הוא היה נעול על בעיטה לשער. בעיטה לא רעה, אבל אני הייתי מוסר, אם הייתי קשר כמובן, נותן את זה ליובל שוואט, אולי הוא מוציא רוחב, והיינו רואים את ה-2-1. קצת שני, מגרש חלק. כן, ליבות הרבה, זה נכון. הגשם לא פוסק, אבל את נרגע. אבל קרה דשא מצוין, כמות הגשמים שהייתה פה בהחלט לא מפריע, אין שלוליות, אתה יודע, היינו רגילים לראות במגרשים אחרי גשמים. כן, כל מיני פיצות כאלה ואחרות, כדור עוצר, כדור זה, פחות. היום אנחנו לא רואים את זה, כדור כמו שהולך על הדשא, פשוט יוצא מן הכלל. כמו שאמר אבי סבג, רק להניע את הכדור בשקט. כהן עם הכדור הארוך, בסית, נבדל. ניסיון להכניס שם כדור עומק, צולח. כן, אבל תראה איפה טאגה נמצא קרוב לרחבה, ראית, עשה נכון עומר שוורץ, דאבל פס עם סופר, אבל טאגה המשיך את התנועה לרחבה ועצר. הכדור היה מיועד לו, אבל הפסיק את הריצה, ואולי אם היה ממשיך, היה מגיע מול השוער. בסית שמשתלט יפה על הכדור, מה עושה בסית? מחזיק בו יותר מדי. בינתיים שער נוסף באצטדיון רמת גן. כוח עמידה עולה ל-3-1 מול הפועל רעננה. בשלב הזה הכוח עמידה מזנקת שוב למקום הראשון.
אגב, באצטדיון רמת גן נראה הרבה משחקים בשבועות הקרובים, הרבה קבוצות, ואין מה ליגה הלאומית. אין שם יד, זו ההזדמנות, תרחיל! סטויקיץ' לוקח כאן שער. הייתה עוד קודם לכן נגיעת יד של יובל שוואט, נראה מורה להמשיך. שוואט מכניס את הכדור. בוא נראה עכשיו, סולימאן מתחיל במהלך, שוואט עכשיו. הופ, יד, בטח, שופט לא שורק, הכנסת כדור מעולה, ארחיל חייב להבקיע סטויקיץ'. כן, ואשקלון צריכה להגיד תודה לסטויקיץ'. זה שוער שמביא נקודות. ראית? במאני טיים לוקח את הכדור, זה שער של 100% הוא לקח, אבל טעות של ניר אמר, הטעות אגב היחידה בינתיים שלו, כי זה היה יד. הזדמנות גדולה למכבי אום אל-פחם להפוך כאן את התוצאה, הזדמנות גדולה לרוברט ארחיל לכבוש את השני שלו במשחק. אגב, השחקן הטוב ביותר של אום אל-פחם היום הוא רוברט ארחיל, מסוכן מאוד. בינתיים קרן לזכות האורחים שהם מרגישים שהם יכולים לעשות כאן את המהפך. הנה הכדור עולה בסיט! לא, זהו בייסה! 2-1 מכבי אום אל-פחם, ברוך הבא ג'ורג' בייסה אל הקבוצה החדשה שלך. כל הקבוצות בליגה הלאומית יודעות היטב שבמצב נייח אין דבר כזה להשאיר את בייסה לא מכוסה. הוא מסוכן, הוא יודע לנגוח, והנה הוא מוצא את הרשת. איזה שער קל. זה נגיחה, זה בעיטה. ראית איזה נגיחה, פצצה, אבל כמה שאתה צודק, נותן על הלוח. מי צריך לשמור את בייסה? לפי המצב שאני רואה עכשיו בתמונה זה מאולי. ראית? הוא רץ איתו, עזב אותו, והוא שילם על זה ביוקר. ולדעתי מאולי טעה פה בשמירה של בייסה, אבל מה זה מעניין? תראה את מאולי, ראית בתמונה? רץ איתו, עוצר, ואז בייסה נוגח, אבל איזו פצצה, אפילו סטויקיץ' לא יכול לקחת את זה. כמה שהליגה הזו היא מרתקת ומשוגעת. היא מקסימה ומענגת. אם חשבנו לרגע שאשקלון תנצח במשחק, אז עכשיו הדברים הם אחרת, והנה אנחנו רואים את אושרי גיטה, הקשר אחורי יוצא. נבקש מעידו שיבהר לנו את החילוף הזה. לא, אין, אנחנו יכולים לדבר עליו בעצמנו. טוב, מאוד פשוט. יוצא קשר אחורי. קשר אחורי הוא עלאווה, הקשר האחורי של אשקלון כמובן, ואושרי גיטה עוד חלוץ שנכנס לשחק בכנף ימין. אין הרבה ברירות לאלי מחפוד, חייב לפחות נקודה. העיקר לא להפסיד את המשחק. כן, אז גבירותיי ורבותיי, מהפך 2-1 אום אל-פחם, ג'ורג' בייסה עם הנגיחה. אני מניח שליבם של אוהדי כפר סבא נחמץ באיזשהו אופן שהם רואים את הרגע הזה, אבל מה עושה עכשיו דידי אונגר? מקבל את הכדור חזרה ממאולי, עדיין אונגר, מאולי מנסה לסדר לעצמו מצב בעיטה. לא, הכדור הזה יוצא החוצה, כן. כן, אבל אתה יודע מה, כל הכבוד לאום אל-פחם, שהם בכלל, אבי סבא, כל האופטימיות ששידר לשחקנים שלו, אנחנו רואים את זה על קר הדשא, תמשיכו לשחק, אנחנו נגיע למצבים שלנו, גם אם זה מצב נייח, אנחנו אולי נפקיע גם שער, כל הזמן משדר להם אופטימיות, והם בהחלט שחקנים שלו מביאים את זה לידי ביטוי, לא במשחק גדול יונתן עד עכשיו, אבל מה שחשוב מבחינתם זה התוצאה, והם עומדים בינתיים בציפיות מבחינת התוצאה. כן, אז מזג האוויר מביא שערים רבים. כאמור, הכוח ביתרון 3-1 על רעננה טל שמאיה עם שני השערים האחרונים של הכוח, צמד לחלוץ המחונן הזה. כאן אצלנו כאמור המהפך של הפועל של מכבי אום אל-פחם עם שער הנגיחה של בייסה בדקה 51, ובטדי עדיין 2-1 לזכותה של ביתר תל אביב. תשמע, אם אתה לוקח 10 שערים ב3 משחקים, אלון, לא רע. כן, אספק מכובד מאוד. לדעתי אנחנו נראה עוד שערים, גם פה. במגרשים אחרים כמובן שלא נוכל לשמע. אבל רציתי לומר, אם ניקח את 8 המשחקים בליגה הלאומית ונצטרך לשים אותם בטוטו, האמן לי, אין תוצאה אחת בטוח. בלתי נחיש, בלתי ניתן לניחוש. בואו נראה עכשיו את עדי סופר. מעביר את הכדור הזה ימינה, פטלק עם כדור הרוחב. או זהו גיטה כמובן שמנסה להעביר את כדור הרוחב. ולמרות הטענות של אנשי אשקלון, אין כאן קרן. יש פה קצב, יש משחק, ואפילו דרמה נבנית ללעיטה. אנחנו נראה עוד שערים, אני רואה כבר את אשקלון עולה עם הרבה מאוד שחקנים עכשיו, שולחת הרבה מאוד שחקנים. עוד חלוץ נכנס, דיברנו, אושרי גיטה. זה לא יסתיים ככה, יונתן.
יש פה תפיסה בחוצה, איזה שליטה יש למאולי בכדור. פשוט תענוג, הנה מנסה להחזיר אותו לכיוון הרחבה, בייס המרחיק. שער של אשקלון. עם אונגר. כל 10 שחקני השדה של אום אל-פחם בחצי המגרש שלהם כמובן. עסוקים בפעילות הגנתית. מאולי מנסה להכניס את זה לכיוונו של גיטה. דיברנו על בייסה בתחילת המשחק. הוא בהחלט שחקן טוב שאום אל-פחם תהנה ממנו במהלך העונה הזו. עכשיו גיטה מנסה לפתוח שם בספרינט. מאיר כהן ראשון אל הכדור. נוציא אותו החוצה. אנחנו חייבים לכם את תוצאות הליגות הנמוכות, אבל שם הדברים מעניינים. הפועל עפולה משיגה ניצחון חשוב בליגה א' צפון על מכבי צור שלום. טבריה שנושפת בעורפה מנצחת בחוץ 4-0 את קריית אתא. בליגה א' דרום התיקו 0 הוא זה ששולט. 3 משחקים בלבד מתוך 7 מסתיימים בהכרעה בליגה א' דרום. כפר סבא מנצחת את קריית גת. מכבי יפו חוזרת לנצח 2-0 את מרמורק בקרב צמרת. כפר שלם מנצחת 5-0 את כפר יונה. כרגיל במחזורים שבהם יורד הרבה גשם, אז חלק מהמשחקים מבוטלים וחלקם מסתיימים בתיקו 0. מה עשו מורשה השבוע, אנו? ניצחו 11-0 את ביתר אורנית. קיבלתי כבר עדכון לפלאפון כמובן. והם במקום הראשון. פליקס היום שחק כבלם. לא שחק חלוץ, בשביל זה גם הוא לא כבש. בטח הוא היה בטירוף, אתה יודע. רצה לכבוש 11 גולים ולא להפקיע. אבל בשורה התחתונה הקבוצה הזו רוצה לעלות לליגה ב' ובינתיים הם עומדים בציפיות, מקום ראשון בליגה. ובינתיים אצלנו אשקלון מוסיפה להגביר את הלחץ. טאגה שולח את הכדור הזה החוצה. אתם מוזמנים להמשיך ולבחור את איש המשחק שלכם. עלו אחר ההוראות המצוינות כאן במסך ושילחו את המילה שחקן ואת שם הבחירה שלכם ל-5511. תזכו בפרסים. קרממן, סדרה לגברים בלבד. קרממן. דלתות פנדור, יצרנית יוניק. דלתות עמידות בפני מים ומזיקים. פציעה של בסית, אני רואה שהוא קצת מדדה על רגלו הימנית. שמע, היום אום אל-פחם לא קיבלה את בסית בסיור, עד עכשיו כמובן. למרות שהוא עושה עבודה, רץ, משתדל, אבל עדיין זה לא בסית שאנחנו מכירים, שמסכן את השער. כמובן כובש שערים. אתה יודע, אבל אולי... אבל הוא עובד, הוא עושה עבודה. הוא עובד, הוא רץ, ואתה יודע, הוא מושך הרבה מאוד תשומת לב בהגנה, וזה אולי בעצם מה שפינה את ארחיל ואת יתר החברים שם לעשות את העבודה. כמה טוב שיש לך חלוץ כמו בסית, ובדרך כלל החלוץ השני שמשחק לידו מרוויח את זה, כיוון שהוא מפנה הרבה שטחים, עושה הרבה עבודה. שוורץ עם ניסיון ההגבהה הזה שכמעט והופך לו למצב בעיטה מסוכן, אבל לא זה ולא זה בסופו של עניין. תראה, אשקלון יש לה עכשיו 3 חלוצים, ואונגר וטאגה הולכים על כל הקופה. מנגד הם צריכים להיזהר מהמתפרצות של אום אל-פחם, כי אם הם סופגים את ה-3-1 יהיה להם קשה מאוד לחזור למשחק, אבל אין מה לעשות, הולכים על כל הקופה וזה מה שצריך. מי שלא מסתכן לא מצליח. אברהים בסית חוזר בינתיים. שעה של כדורגל כאן באשקלון. 2-1 למכבי אום אל-פחם. מה עם קטמון שלך, יונתן? קטמון שלי מחר חונכת את טדי ב7 בערב מול האורתודוקסי מלוד לקרב צמרת מעניין בליגה א' דרום. וואה, כן, תענוג. יהיה מעניין, יהיה קהל. סטדיון טדי. המשופץ. 1,000 אוהדים יהיו במשחק?
להערכתך? נקווה לפחות כמובן משתיים. תלוי במזג האוויר. בוודאי. לא, הציפיות האלה קצת יותר. יפה, בליגה א', יותר מיפה, מכובד מאוד. תודה. עכשיו מאולי נשלח קדימה, הכדור פוגע בגבו, הפעם מאולי מחליק, מפעיל לחץ שם על בייסה. הנחישות של בייסה, ראית הסחת הפועל, ראית כמה הוא נחוש, כמה הוא חזק, כמה הוא רוצה לנצח את המשחק הזה בייסה. לא יודע איך כפר סבא ויתרו על בלם כזה. בשנה שעברה, אגב, הוא עושה עונה מצוינת עם תומר קשטן. נכון. שנתיים מצוינת. שנתיים, כן, לא מבין את זה, אתה יודע. ועוד באמצע תוסיף טראומה של חברו הקרוב פטריק דופלה, ועדיין הצליח להחזיק את כפר סבא בעניינים. אני חושב שג'ורג' בייסה בעצם אולי רשום על אחד המשחקים הכי גדולים של הפועל כפר סבא, בטח בשנים האחרונות. 3 שערים ב10 דקות. מדברים על המהפך מול נצרת עילית במחזורי הסיום בעונה שעברה. עד הדקה ה-80 נצרת עילית מוליכה 2-0 באצטדיון לויט, ובסיום שלושה של הבלם בייסה מביא לכפר סבא את הניצחון. ימים לא קלים, אגב, הזכרנו תומר קשטן, עוברים עליו כמובן במדעי הפועל הרצליה. חייב את הניצחון מחר. יש לו משחק לא קל מול המוליכה. עד היום כמובן. לילות. כן, לילות, הקבוצה במומנטום הכי טוב בליגה, נכון לפני שעה של כדורגל. שער נוסף בטדי, שוויון 2. קבוצה של לופה קדוש מצליחה למחוק את פיגור שני השערים אליו נקלעה מול ביתר תל אביב. יש שם עוד חצי שעה של כדורגל לפחות. עכשיו בסית מצליח לסחוט שם את העבירה. כן, אז ירושלים לא מרימה ידיים. פיגור בבית 2-0 לחזור ל-2-2 בהחלט מכובד. ויש לי הרגשה שהם יהפכו את התוצאה. וואלה. כן. יכול מאוד להיות. מתי אברהם. צמד. מתי אברהם עם צמד הוא זה שמשווה את התוצאה עבור ירושלים. עכשיו כדור חופשי לזכותה של אום אל-פחם. ארחיל מגיע ראשון אל הכדור הזה, אשרף סולימן לידו, מקבל את זה עכשיו. מה עושה סולימן? מצליח לגבור שם על עומר שוורץ, אבל הכדור יישאר של אום אל-פחם. כן, לא שולחת הרבה שחקנים למעלה אום אל-פחם, 2 בתוך החווה, 2 ליד הכדור. אתה יודע, הם לא מתפתים, הם מובילים 2-1, מאוד נחושים, מאוד ממושמעים, ואם הם ישמעו על המערך, הם בהחלט יכולים להשיג תוצאה טובה. מנגד, אשקלון, כמו שציינת, הולכת על כל הקופה, אין לה הרבה ברירות, אסור לה להפסיד בבית. עכשיו טגה עם הכדור קדימה לכיוונו של גיטה, יציאה טובה של מאיר כהן. כמו בלם, שני משחק מאיר כהן, בניסיון, ראית איך הוא עומד כבר קרוב ל-16, הכדורים האלו יגיעו אליו. הכדור לא טוב, ארחיל משתלט עליו, רק הוא ובסית מול 5 שחקני הגנה של אשקלון. בסית לא יצליח להגיע אל הכדור המורכב הזה שהעביר לו ארחיל. ניסה לקבל את הכדור קדימה ולא אחורה, ארחיל נתן לו כדור קצר, אבל אבי סבא יכול להיות בהחלט מרוצה מרוברט ארחיל. אגב, הוא עלה ליגה עם אום אל-פחם לליגה לאומית, עזב אותם לטובת כפר סבא וחזר חזרה הביתה. נכון. ועשה נכון, לפי היכולת שלו במגרש. אדם שאגב מספק את הסחורה בכל עונה, בשנה שעברה בליגה א' כבש 13 שערים, רוברט ארחיל במדי מכבי. שנה לפני כן כבש את אותה כמות של שערים במדי ג'ת אל-עלי, שהיה שותף לעלייה שלה לליגה הלאומית גם. וקודם לכן שיחק בהפועל אחווה חיפה. אז למה לשחרר אותו? נכון שכפר סבא זה מועדון גדול, רצה להתקדם, אבל אם טוב לך במקום, אני מניח שלא היה בעיה כספית איתו, אז חבל שהוא עזב, אבל מה שחשוב שהוא חזר, והיום הוא מציג יכולת טובה.
סוגרים יפה אום אל-פחם. כל שחקני התקפה לא מאפשרים להם מרווחים על מנת שיכניסו השחקני המרכז שדה את הכדורים או הקו האחורי של אשקלון לחלוצים. ממש מצמצמים להם את השטחים על מנת שהם לא יקבלו שער כמו שהם קיבלו במחצית הראשונה. כדור לכיוונו של טאגה, סלאח חאג' מגיע אליו ראשון, עכשיו זהו קעביה. לחץ קצת, הכדור נשאר של אום אל-פחם, זהו אשרף סולימן. הכל איטי אצל אשקלון, תראה מה זה, הכל, אין גורם הפתעה במשחק. אם הם רוצים להפתיע את אום אל-פחם, משחק מהר, מהר, מהר. את הנעת הכדור המסודרת הזו צריכים לעשות שהם מובילים 1-0. בוא נראה עכשיו את רוברט ארחיל מנסה להעביר את הכדור הזה קדימה, שוואט בן נבדל. מתי אתה מניע בסבלנות, בשקט, שאתה מוביל, לא ממהר למעלה, אבל עכשיו שאתה בפיגור, שחקו מהר, אין גורם הפתעה במשחק שלהם. הכל צפוף? כן, בשביל זה צריך לשחק מהר. ואז כל השטחים נפתחים, ואז יהיה אפשר להכניס כדורים. הנה, סתכל, הכל איטי, מרגל לרגל. מאולי מצליח למצוא שם את הפרצה עם עדי סופר. אישה מצוינת של בייסה, לדעתי הוא לקח פה מצב מסוכן מאוד של עדי סופר. על אשקלון מגבירה את הלחץ עכשיו עם טאגה. עוד פעם בייסה. אתה יודע מה, עד עכשיו המצטיין במשחק, יונתן. בייסה דווקא? שער נהדר טוב באמת, שגם עבודה הגנתית טובה. בוא ניתן לו את הבונוס של השער, אבל בהחלט עושה עבודה טובה. כדור ראשון במצבים נייחים. גם עכשיו, פשוט לא נותן למאולי לנשום שם, ראינו גלישה טובה שלו עכשיו. אם מאולי היה כובש את השני, אז עוד לפני, עוד ב-1-0 לזכותה של אשקלון. המשחק היה גמור, זה ברור. אבל אם, ואיך המשפט המפורסם שהיינו ילדים היינו אומרים, אם היו לסבתא גלגלים הייתי מוריד לה את הוונטילים. אם. אין אם בכדורגל. יש עובדה. להוריד את הוונטיל, זה חדש. אתה לא מכיר את זה, יונתן? לא את החלק השני של המשפט. חלק מסובך אמרתי. לא הגיע אלינו לירושלים, אתה יודע. לא מאמין. הם ימצאו את זה שם, מה זה לא הגיע לירושלים? 200. הם ימצאו את זה, מה קרה לך? אבל בהחלט אתה צודק, אם הכדור היה בפנים של מאולי 2-0, אז לא היינו אומרים שבייסה הוא מצטיין, אבל כמו שאמרתי, אין אם. נכון. אבל לאשקלון יש הרבה זמן להשוות את המשחק. כן, עוד למעלה מ-20 דקות, לא כולל תוספת, זה באמת המון זמן. שאלה אם יש לאום אל-פחם את היכולות להתגונן כל כך הרבה דקות. עכשיו סופר מנסה להשאיר... זה הזמן להכניס אגב את קובי חסן, יונתן. הוא צריך עכשיו להיכנס, 20 דקות הוא יכול לתת. הבנו שהוא לא כשיר במעט משחק, אבל את ה-20 דקות הוא יכול לתת בשביל אום אל-פחם, להחזיק את הכדור. עוד שחקן במרכז השדה עם ניסיון. עכשיו שוב אום אל-פחם מצליחה לחטוף את הכדור ולצאת קדימה עם בסית, מעט מאוד שחקנים בחלק הקדמי של אום אל-פחם. עכשיו טאטור מנסה להעביר את כדור הרוחב, קשה מול כל כך הרבה שחקני הגנה של אשקלון, ועם הצטרפות כל כך קלושה מצד שחקני אום אל-פחם. איפה מאולי משחק? הוא לא צריך לקבל את הכדורים פה. תן את הכדור לאחד הקשרים, לך למעלה ליד הרחבה. או שאולי ייקח את הכדור ויעביר את כולם. לא, זה בית"ר. יכול לעשות את זה, אבל זה קורה אחת זה קשה לעבור 6-7 שחקנים. בוא נראה עכשיו את גיטה בתוך הרחבה, אונגר לידו, הכדור הולך לכיוונו של אונגר, עכשיו זהו סופר, מחכה למישהו שיגיע, זהו מאולי. כן. יש פה טענה לעבירה, אבל למה סופר לא עשה את הסיבוב? חיכה למאולי שיבוא לבעוט, אבל יכול להסתובב ולבעוט, צריך כדור טוב של גיטה אחורה. סופר משתלט, הסתובב בסיבוב טבעת עם רגל שמאל, הרגל החזקה, חיכה למאולי שיגיע, ודיברתי שהוא משחק רחוק מה-16. הוא לא צריך לרדת למרכז השדה להתחיל את המהלכים, לחכות יותר קרוב ל-16 על מנת לעשות את הדריבל שם, כדי לסחוט פאול או פנדל.
ליאו שוורץ. צוות סופר. הכדור הולך ימינה, בטלק. מקבל את זה בחזרה. הנה הכנסת הכדור לסופר, הכדור הזה מעט חזק מדי. הוא בידיו של מאיר כהן. חשבתי שהוא ישקע בזה כן, דקה שתיים. מפתיע, אבל לא, הוא ימשוך את הזמן בדרך אחרת. לא, עוד מעט, שיתקרב לכיוון הדקה ה-90, אבל יש פה תנועה יפה של סופר בין שני הבלמים, אבל הכדור היה חזק מדי, ויציאה טובה של מאיר. סך הכל, כמו שציינת, אום אל-פחם מסתגרת, היא יכולה לספוג את השוויון, אבל מנגד היא יכולה לעבוד קושי לאשקלון, ובהחלט עד עכשיו היא עושה את זה, אבל יכולה גם לצאת למתפרצות, ומתפרצת נכונה יכולה להפקיע את השער השלישי, ולמעשה לגמור את המשחק. אבל לדעתי המשחק פתוח. אז עכשיו בסית נשלח מהר מאוד קדימה. 3 מול 5, בסית הולך על ביתה, זה קצת יומרני, הכדור חוזר עכשיו לכיוונו של אסלאם כנען ברגל שמאל. שירות לידיים של לובריץ'. ביתה חמישית של אסלאם כנען היום במשחק, גם מטווחים כאלו, מניף את הרגל ועושה נכון, מכין אחד, בועט ברגל שמאל על הארץ, וכדורים מאוד מאוד מסוכנים. חילוף באום אל-פחם, עידו? כן, אבי סבג מרגיש שרוברט הרחיל קצת התעייף, והוא רוצה לנצל את המצב שהקבוצה שלו יוצאת למתפרצות, הוא מדבר עם עובד הזווידת, החלוץ שעומד להיכנס, אומר לו, תתקדם, תהיה ליד בסית, תהיה קרוב אליו, הוא בדיוק עכשיו תוך כדי מדבר איתו ומעביר לו הוראות אחרונות, הוא לא תנצל את העובדה שאשקלון תוקפת אותנו, אנחנו חייבים לגנוב פה את השלישי במתפרצת. בוא נראה עכשיו את מאולי, משאיר את זה מצוין, אונגר בנבדל. שנייה לפני מאולי היה מוסר, הוא לא היה בנבדל. לגבי החילוף של אבי סבג, הוא בונה על המהירות של זווידת, אנחנו מכירים את עובד הזווידת מבני סכנין, אגב היה מלך השערים של הפועל בני סכנין בנוער, עם 18 שערים, עלה לקבוצה הבוגרת, צריך כמה משחקים בעונה שעברה. לפני זווידת בוא נדבר על הרחיל, כן, עשה עבודה מצוינת הרחיל, לטעמי יחד עם בייסה מהמצטיינים באום אל-פחם, ומהמסוכנים כמובן. ועוד משפט לגבי זווידת, סבג בונה על המהירות שלו, אנחנו יודעים את זה שהוא מהיר מאוד, אומר לו עמוד ליד בסית, כי בסית עם הכדורי גובה כמו עכשיו ילך לכדור וינסה להסיט אותו לזווידת שהוא מהיר מאוד, ובהחלט הם מסוגלים עם המהירות שלו להפקיע את השער השלישי. אנחנו נכנסים אל הדקה ה-74 של ההתמודדות, עוד קצת יותר מרבע שעה, תוסיפו לזה תוספת של ניר עמר, והמשחק כאן פתוח לחלוטין. בואו נראה את ההתקפה די נדירה והמסודרת הזו של אום אל-פחם. והוא זווידת, המחליף האתרי, בסית ממהר לתפוס שם מקום במרכז, זה מיועד אליו, לובריץ' מצליח להקדים אותו. הנה, קובי חסן מבצע את תרגילי החימום שלו. עכשיו זהו סופר, משאיר את זה למאולי, לטאגה כמובן. לא רחוק, ראית עכשיו כמה טאגה היה רחוק, איך שסופר עשה את התנועה, טאגה תעשה ספרינט, כי הכיף של סופר היה נכון, נתן לך, ואם היית מגיע גם היית מוצא את עצמך מול השוער. תסתכל, חטיפה יפה של מאולי, תנועה נכונה של סופר, אבל תרף עוד טאגה, עד שהוא מגיע לכדור, כבר הוא היה צריך להיות שם. טאגה לטעמי משחק רחוק מדי מהשער. בינתיים התחזית שלך הוכיחה את עצמה, מהפך דרמטי בטדי, 3-2, הפועל ירושלים מול ביתר תל אביב. כל הכבוד להם, ממש כל הכבוד. מינוס 2 חוזרים ליתרון 3-2, ועכשיו האם זה יהיה השלישי? שוואט! כן! 3-1, אום אל-פחם! יובל שוואט עם השער הראשון שלו, העונה.
שער ראשון לבחור הזה בליגה הלאומית, בעונה שעברה בהפועל עפולה, ותוכנית המשחק של אבי סבג ואום אל פחם עובדת בצורה מושלמת. הם חיכו לאשקלון, הזמינו את ההתקפות, יצאו קדימה והצליחו בסופו של דבר למצוא את השער. וכל כל הכבוד להם, יונתן. בסית עם הבישול. כן, לא היה לו משחק גדול לבסית, אבל ראית כמה הוא חשוב למועדון הזה, כמה הוא חשוב לקבוצה כמובן, מוריד כדור ענק, חלוצים, ותנועה נכונה של יובל לכדור, נוגע נגיעה קלה, לא צריך, אבל לטעמי סטויקיץ' פה טעה, כי איך שהוא הוריד את הכדור, הוא היה חייב לצאת ולקחת אותו בכוח, הוא כזה מעט כזה סטויקיץ', ואמרתי, ה-3-1 מאוד מאוד יכול להביא לניצחון של אום אל פחם, ולדעתי תנצח במשחק היום. כן, שער נוסף נכבש באצטדיון רמת גן, הפועל רעננה מצמקת ל-3-2 מול הכוח עמידר. וואו, 14 שערים ב3 משחקים. פשוט מטורף מה שקורה היום בליגה הלאומית. מגיעה מילה טובה לאבי סבג, שהכין את הקבוצה שלו בצורה טובה למשחק הזה, לא התפתה, גם אחרי ה-2-1, לשלוח הרבה שחקנים למעלה, המשיך באותו תבנית משחק. הנה. אז הנה הוא, סבג עם המעיל הברצלונאי. הצליח להשיג את ה-3-1. פרוספר שמוצא את עצמו בפיגור מדליק את הסיגר, עכשיו הכדור עולה. אגב, אמרנו מהפך בטדי עם 3-2, ו-3-2 הזה אחראי עליו בחור אחד, מתי אברהם, 3. עכשיו הוא לא מחייך מול המצלמה, פרוספר, אתה רואה? לא. דליק את הסיגר, תשמע, הפועל אשקלון יכולה לבוא בתלונות אך ורק לעצמה. כשהיא מובילה 1-0, היא הפסיקה לשחק, פשוט הפסיקה לשחק, ונתנה לאום אל פחם לחזור למשחק. גם במחצית השנייה אום אל פחם הייתה יותר טובה, הייתה יותר נחושה, לא במשחק גדול, אבל במשחק נכון, טקטי, ממושמע, השחקנים עומדים כל אחד במקום שלהם. הצליחו להשיג את היתרון. זה המשחק עם הכי הרבה גולים ששידרנו העונה בלאומית, אלון? אני חושב שכן, כן, אני חושב כן. לא ראינו 4 שערים, כן, לא ראינו. תשמע, אם אום אל פחם מנצחת, עולה 17 נקודות. נכון, בוא נתעדכן קודם לכן רגע ממך, עידו, על החילוף הזה של אשקלון. כן, קודם כל יש כאן טעות, השופט הרביעי הרים את המספר הלא נכון, ועדי סופר היה בדרך החוצה, אבל תקנו אותו מהר, הוא לא השחקן שיוצא, השחקן שיצא הוא עומר שוורץ, במקומו ייכנס מאור גוזלן. אלי מחמוד מבקש ממנו להרים כמה שיותר כדורים ברחבה, שהכדור נמצא באמצע, תלך לאגפים, תקבל משם את הכדור ותרים, בואו ננצל את התנאים. חוזר על המנטרה הזאת. כן, אז מגן שמאלי יוצא, עומר שוורץ. היה לו משחק פושר היום. כן, מאור גוזלן נכנס. בסך הכל אין הרבה דברים שיכול לשנות אלי מחמוד. נכון שהוא רוצה משחק אגפים, הקבעות מהצדדים לכיוון 3 החלוצים שיש לו, גיטה, סופר ומאולי. אבל ביום כזה, כמו שאום אל פחם עומדת על המגרש, קשה מאוד לפצח אותה. כשאתה עומד ממושמע וסוגר נכון ולא מאפשר את המרווחים, למשל כמו בגול הראשון שמאולי קיבל את הכדור בין המגן לבלם, אז קשה מאוד לפצח את ההגנה, וגם אם אתה משחק מול הנוער, אם הנוער, אפילו קבוצת נוער עומדת נכון, קשה מאוד להפקיע, ולכן כל מה שיעשה היום אלי יהיה לו קשה. צריך לפרגן לאום אל פחם על משחק טוב ומושמע, כמו שציינתי. היא תעלה אם וכאשר היא תנצח, ולהערכתי כן, ל-17 נקודות, הכוח אם תנצח 19, הפועל ירושלים 19. דווקא הקבוצות שלא ציפית מהם, יונתן? כן, הן אלו שפותחות את העונה מצוין. בדיוק. גם הפועל ירושלים, גם פני לוד שלא פתחה טוב ונמצאת למעלה. גם הכוח רמת גן. עוד כדור שם של התקפת אום אל פחם, עכשיו זהו מאולי. הצליח למצוא שם את סופר, לא משתלט היטב על הכדור. אנחנו נכנסים אל הדקה ה-80. 3-1 אום אל פחם. מי חשב שכך זה ייגמר בדקה ה-26, שעדי סופר כבש את שער היתרון לזכותה של אשקלון. עכשיו כדור ארוך של כנען לכיוונו של זבידת. לובריץ' מוריד את הכדור הזה.
ישר לידיים של סטויקיץ'. עכשיו זהו גיטה, שיר את זה לאחור, אונגר. אונגר חלש מאוד היום, חלש מאוד. זה אחד הסיבות שאשקלון היום לא נראית טוב, בעיקר במחצית השנייה. גם טאגה שצריכים להעניק את הקבוצה הזו ולבוא לקבל את הכדורים, פשוט היום בינוניים ומטה. מאולי עושה שם סיבוב, רוצה להכניס את הכדור לגיטה שעשה את תנועת העומק פנימה. אתם מוזמנים להמשיך ולבחור את איש המשחק שלכם. עשו את ההוראות המופיעות על המסך, בחרו את איש המשחק. זכו בפרסים נהדרים. קרממן, סדרה לגברים בלבד. קרממן. דלתות פנדור, יצרנית יוניק. דלתות עמידות בפני מים ומזיקים. תראה כמה הליגה הזו לא יציבה. שבוע שעבר הפסידו בבית להכוח 2-0 אום אל-פחם. באים לאשקלון, מנצחים 3-1. גם אשקלון אגב. עושים 0-0 בבת ים. צריכים לבוא על הנייר מול אום אל-פחם. נכון, קבוצה לא רעה, אבל בבית. אתה יודע מה? אל תנצח, אבל אל תפסיד. ומפסידים את המשחק. זה מראה לך שהפערים בין קבוצה לקבוצה בליגה הזו לא קיימים. פשוט לא קיימים. כל הליגה כמעט באותה רמה, להוציא אולי כמה שהן לכאורה מעט יותר חלשות, אבל בסופו של דבר זהו גם סוד הקסם של העונה באמת מפתיעה הזו, שבה אתה פשוט לא יכול לדעת דבר. אסלאם כנען, משחק טוב מאוד לבחור הזה. כן, הרבה מסיים את חלקו בהתמודדות. השקיע הרבה במשחק ההגנה בעיקר, כמובן שראינו אותו גם פועט הרבה לשער, אבל קשר 50-50 בצד שמאל, בהחלט משחק לא רע שלו. נכנס ביסו, הנה אונגר שאמרתי שלא היה כל כך טוב היום, משחק פושר שלו, מוחלף. מבחינת אשקלון המשחק עבוד. זהו, הנפת דגל לבן מבחינתה של אשקלון? כמו שהם נראים היום, כן. לדעתי, וגם ניתן קרדיט לאום אל-פחם שהם לא מתפתים, אתה יודע, בתוצאות כאלו הרבה שחקנים נוהגים לעזוב את המקום שלהם, להזניח, אתה יודע, אין משמעת טקטית, אין משמעת אישית, קבוצתית. רוצים לעשות את השער הרביעי, אבל אתה לא רואה, אתה רואה שאום אל-פחם נחושים, עומדים כל אחד במקום שלו, ולא מאפשרים מטר אחד לאשקלון. מסתכל את בייסה, כל כדור קרוב ל-16 הוא לוקח. משחק הגנה טוב מאוד של אום אל-פחם. כן, התחזיות שלך לא נראות מנותקות מן המציאות. עושה רושם שגם אשקלון לאט לאט מבינה שהמשחק הזה מתרחק ממנה עד מאוד. פה מתיחה לדעתי של זה שם טאטור, לא, קאביה, סליחה. גם כן השקיע הרבה מאמץ. עכשיו, מחזור הבא, אום אל-פחם באה הביתה נגד מכבי באר שבע. היא צריכה לנצח את המשחק. חייבת. אתה מבין? הם יבואו נגד באר שבע, יעשו טקו, כאילו הניצחון הזה לא קיים. נכון. מישהו יכול להבטיח להם שהם ינצחו את מכבי באר שבע? לא, אבל אם הם ישחקו ברמת נחישות כמו שהם שיחקו היום, לא, הם לא, שוב אני חוזר, לא כדורגל גדול, אבל היו נחושים, היו ראשונים לכדור, סגרו בהגנה, כל שחקן במקום שלו. תראה את המלחמה שבסית עושה בדקה 84, על זה אני מדבר. לפעמים אתה מנצח משחקים בכוח, לא דרך כדורגל מכובד ויפה ונאה לעין כמו שאומרים. אם הם יעשו את זה מול באר שבע, הם ינצחו גם את באר שבע. הבעיה שהם באים למשחק ודברים אחרים קורים. הפועל אשקלון בשבוע הבא יוצאת לרעננה.
הגשם התחיל... יש לך שחקן מצטיין, יונתן? שחקן מצטיין, שאלה טובה, שאלה טובה. היית בוחר? איפשהו הבחירה תנוע בין בייסה לארחיל. אתה יודע מה, אני בהתחלה רציתי ללכת על רוברט ארחיל בכל הכוח, אבל מאחר שהוא לא השלים 90 דקות והוחלף עוד ב2-1 כמדומני, אז אנחנו נלך עם הבחירה שלך וניתן את התשואות לבייסה. כן, אני חושב שגם בגלל שלא השלים 90 דקות, וגם משחק הגנה היום של אום אל-פחם באמת בלט מאוד, ואחראי לכך, לדעתי, זה בייסה. גם הגול שלו, אז בוא ניתן לו את הקרדיט. שער המהפך, השער החשוב ביותר, ה2-1 בסופו של דבר. רשום על שמו של הבלם הליברי, שנה שלישית שלו בישראל. שנתיים בהפועל כפר סבא, ועכשיו הצטרף לפני מספר שבועות לאום אל-פחם. בסך הכל הופעה חמישית שלו בקבוצה. אפילו פחות, הופעה שנייה, חשוב לדייק. עם הכדור שם מטייל באזור הרחבה, בייסה כמובן נמצא שם כדי להרחיק. ניצחון היום יקפיץ את אום אל-פחם לפחות עד המקום הרביעי. ועכשיו בסית פותח מעברים, זווידת במרכז, מה עושה עם זה בסית? הולך לבד, סטויקיץ' עוצר אותו. תשמע, יש לו כוח... זה היה צריך להיות הרביעי של אום אל-פחם. יש לו כוח פריצה בלתי רגיל. ראית בדקה 88 מאיפה הוא לקח את הכדור. תראה את הכוח שלו, איזה כוח פריצה. היה לו אפשרות גם למסור שם רוחב, אבל אני לא בא אליו בטענות. כי אתה לא היית מוסר. כי במצב כזה אף חלוץ לא מוסר. אבל מה שכן הייתי בא אליו בטענות זה למה לא הולכת עם הפס. ראית את התנועת יד שלו, איך לא נתתי כאילו פס לפינה. הוא הלך עם הרגל המלאה, ולכן גם הוא לא כבש. הכדור הזה יוצא החוצה. ביסו הוא זה שניסה להגביה את כדור הקרן. ג'יימס ביסו. הגיע מהפועל באר שבע. שיחק במחלקת הנוער של הפועל באר שבע. עכשיו זו יישוב אום אל-פחם שמצליחה לשמור שם על הכדור. אימן ח'טיב. האוהדים של אשקלון כבר הבינו די מזמן ששמחה גדולה לא יביא להם המשחק הזה, ועם הגשם הכבד זה כבר באמת מחיר גדול מדי, ורובם כבר עושים את דרכם הביתה. עכשיו זהו מאולי, נסה להכניס את הכדור לכיוונו של גיטה ללא הצלחה. הבעיה היא שמאולי, שמשחק את החלוץ, הוא יורד הרבה לכיוון האמצע, והוא למעשה משחק לא בדיוק חלוץ. הוא מנסה להכניס את הכדורים, מה שטאגה ואונגר היו צריכים לעשות בכל המשחק, כמו שעשה טאגה בשער, שהכניס את הכדור למאולי, ומאולי בישל סופר. מאולי הוא זה שצריך עכשיו למסור את הכדורים, וזה בלתי אפשרי. כן, אמנם בדקה ה-90, אבל הנה אנחנו מעלים לכם עכשיו בצורה מרוכזת את כל התוצאות שהושגו היום במשחקי הליגות הנמוכות. לנו שם איזושהי תקלה שמנע מאיתנו לתת לכם את זה בשלב מוקדם יותר, אבל עכשיו מרבית המשחקים עם התוצאות הסופיות, אז תוכלו לעשות סדר ולראות מה עשתה הקבוצה הקרובה ללבכם. כמה וכמה תוצאות מעניינות.
אין איזו תוצאה חוץ מהפועל מורשה 11-0 ככה. תוצאה עסיסית, עסיסית. דו-ספרתית. דו-ספרתית עוד לא הייתה לנו. יש אבל 9-0, אני רואה שם איפשהו בליגה ג' מחוז דרום. או מחוז מרכז זה נקרא. מה עם רמלה? פועל רמלה? כנראה לא שיחקו היום, אחרת זה היה אפילו סיכוי לתלת ספרתי בגשם. עוד ניסיון מעניין, ואשקלון מצליחה להוריד את התוצאה ל-3-2, בדיוק כשאנחנו נכנסים לתוספת הזמן. אושרי גיטה מכניס שם את הרגל, עבודת הכנה מצוינת, חשוב לציין, של מאור גוזלן, עבודה מצוינת שלו בצד שמאל. זה מה שביקש ממנו אלי מחפוד, שהוא נכנס, פריצה טובה מאוד שלו, הרמה לפינה הקרובה, גיטה כמו חלוץ אמיתי, בקרוב. משם בייסה שפרגנו לו, לא לקח אותו צמוד. תשמע, יש לנו 3-2 בכל המגרשים, יונתן. כן. בוא נראה מי ישבור את הסטטיסטיקה מבחינת התוצאה, באיזה מגרש, עם איזה שער. ממש. אז הנה, קודם כל שברנו שיא שלנו העונה עם 5 שערים במשחק, וזה תמיד משמח. והשאלה הגדולה, האם בשתי הדקות שנותרו אשקלון יכולה לעשות את הבלתי יומן ולחזור מ-3-1 ל-3-3 תוך 2 דקות? לא עם מסירות כאלה. אם הם יחזרו ביום לא טוב שלהם כמו היום, יהיה בהחלט כל הכבוד להם. וזה בלי קובי חסן, דיברנו עליו שהוא חסר להם מבחינת החזקת הכדור, הנעת הכדור, כל מה שקשור למשחק במרכז השדה. אבל 15 שערים ב3 משחקים, באמת באמת יבול פנטסטי. מאולי עכשיו מנסה להוריד את זה בראש, גיטה ינסה להגיע, בייסה מצליח להכניס שם רגל ולהקדים את החלוץ של אשקלון. עוד דקה אחת, זה הזמן שמפריד בין מכבי אום אל-פחם לבין ניצחון גדול כאן באשקלון. דאולובריץ' משאיר את זה לאחור לסטויקיץ', צריך לשלוח את הכדור מהר קדימה. קאביה מאבד את זה, הנה ההזדמנות האחרונה בהחלט של אשקלון. גיטה מצליח להעביר שם כדור מעניין, הנה הבעיטה מהאוויר, והכדור הזה הולך החוצה. מאור זוהר עם הניסיון שאולי סוגר את סיפורה של אשקלון היום. כן, אבל תראה יונתן, את מאור גוזלן היה שם פנוי, כן? לבד, למה לקחת את הסיכון? תראה, הכדור קפץ, נכון, זה מפתה, אבל לא רואים בתמונה פה את גוזלן לבד. אם היה נותן לו אולי מוציא רוחב, אבל לא נשאר הרבה. תוצאת סיום בטדי, הפועל ירושלים מנצחת 3-2 את בית"ר תל אביב, עולה למקום הראשון לפחות עד מחר. ועכשיו תראו את הניסיון הזה של בסית, עמוס כוונות טובות, והנה שריקת הסיום של ניר עמר. יופי, יופי, יופי של משחק היה לנו כאן, ובסיום מכבי אום אל-פחם מנצחת את אשקלון 3-2. שמחה גדולה של אוהדי אום אל-פחם שנמצאים שם ביציע שמאחורי השער. שבת ישירה בערוץ הספורט. ב-6 ג'ודו מהגרנד פרי באמסטרדם. ב-7 מכבי באדריאטי. ב-9 הליגה הספרדית. ב-9:40 הליגה האיטלקית. וב-11 סוגרים שבוע עם שער השבת. שבת ישירה בערוץ הספורט.